טוב, ערב טוב, אני באמת מודה למי שהזמין אותי, דוקטור עמד ג'בארין שארגן את הכנס. פעם ראשונה שאני נמצא פה וזה שמחה גדולה. באמת הייתי מאוד מעורב בחוק יסוד הלאום, ואני חושב שהייתה לי הזכות להיות מעורב בחוק הזה. אפילו הסעיף שאנחנו הולכים לדבר עליו זה הסעיף שאני ניסחתי, סעיף 7 לחוק הלאום, סעיף ההתיישבות. אני באמת מסכים שזה החוק החשוב ביותר שנחקק במדינת ישראל. אם מישהו אמר שלא, אני הסכמתי עם המנחה שזה כן. זה חוק מאוד חשוב. אני חושב שההשפעה שלו תהיה עצומה בשנים האחרונות. אני גם חושב שלא כדאי להאמיר בנושא הזה. גם חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, דרך אגב, שהוא התפרסם, שהוא התחוקק. ראיתי את הכתבה, את העיתון למחרת, זה היה בעמוד 8 בקטן כזה, אף אחד לא חשב שזה ישפיע. אני חושב שחוק יסוד הלאום ישפיע עוד יותר מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אנחנו רואים שכבר היום יש פסיקות מפתיעות בתחום שלו. לפני שנגיע לסעיף ההתיישבות, אני בכל זאת רוצה להכניס את בפרופורציה, כי שמענו פה גזענות והרבה מאוד דברים. מי שנמצא פה חושב שעשינו פה איזה מהלך נדיר אולי במדינות העולם, משהו שלא מקובל. אז רק כדי להכניס אותנו קצת לפרופורציות, אנחנו במכון בגין למשפט וציונות חקרנו 193 חוקות. אנחנו היחידים שעברנו על כל החוקות. ותרף תראו כמה ממצאים מאוד מפתיעים בעניין הזה. אז ככה, רוב חוקות העולם כוללות שלושה נדבכים. אני פה צריך להיות מגביל. הראשון זה מרכיבי המשטר. השני זה זכויות אדם, והשלישי זה ערכים לאומיים. מדינת ישראל יש לה שני מאפיינים מאוד ייחודיים. האחד, שאנחנו המדינה היחידה בעולם שמחוקקת את החוקה שלה פרקים פרקים, חוקי היסוד. אין שום מדינה כזו, ולכן זה קצת יוצר עיוות חשיבתי, שפתאום באים ואומרים, מה זה חוק הלאום, איך זה מסתדר עם כבוד האדם, וזה נוגד, וזה פוגע, חבר'ה, זה פרקים בחוקה, פרקים בעלי אותו מעמד. ובחוקות אחרות אין דבר כזה. פשוט חוקות אחרות מחוקקות את החוקה באופן שלם, ואז אין חלקים חסרים, ואין כל מיני דילמות שאנחנו מתמודדים איתם עכשיו. ולנו, בחוקי היסוד, יש את סדרי המשטר, חוק יסוד הממשלה, הכנסת, השפיטה, הצבא, מבקר המדינה. יש לנו שני חוקים על זכויות אדם, כבוד האדם וחופש העיסוק, אבל לא היה לנו חוק יסוד שעוסק בערכים לאומיים. רק כדי לתת לכם כמה מספרים, אז ככה, 135 מדינות מסדירות את עניין הדגל הלאומי בחוקותיהן. הצלב מופיע על 24 דגלי מדינות, פה רק מהמוכרות ביותר, כן? למשל, אם אתם רואים פה את דגל שוויץ, יש יהודים בשוויץ, יש מוסלמים בשוויץ. אין להם שם בדגל איזה מגן דוד קטן שירגישו טוב, או איזשהו שר. למה? כי בכל המדינות העולם, כולל המדינות המערביות, יש הפרדה בין זכויות הפרט, שהן זכויות מלאות, שוויון מלא, לבין המאפיינים הלאומיים, שזה שייך תמיד לאתוס של הרוב. אותו דבר אתם רואים ב-18 מדינות עם השפעה מוסלמית, שיש להם שם שר או הדגל. נתונים אמפיריים נוספים, 99 מדינות מסדירות את סמל המדינה בחוקות שלהם. אתם רואים שוב פעם, זה חוזר על עצמו. הצלב ב-29 מדינות, השר ב-16 מדינות. עוד נתונים אמפיריים נוספים, אז אתם לא ראיתם, כי לא עזרתי לכם, אתם רואים עכשיו את הסמלים? דרך אגב, בחלק, בסמל הזה של הרפובליקה הדומיניקנית, יש שם חלק מהברית החדשה, כן? אז רק תראו כמה מוטיבים הדתיים והלאומיים משפיעים. בואו נראה במהירות, המחקר שלנו מחקר יותר מפורט, אבל פשוט זה לא הנושא שלנו עכשיו, אז אני רק הולך בהיילייטס. כי אנחנו עושים גם הבחנות משנה בכל אחת מהקטגוריות, אבל 145 מדינות מעגנות את שפת המדינה, 121 מדינות מעגנות את המנון המדינה, 114 את עיר הבירה, 75 מתייחסות לחלק ההיסטורי, 73 מעגנות את החותם של המדינה, גם אצלנו יש חותם למדינה שהוא מורכב ממנורה עם מלא של זית, זה דומה קצת לסמל המדינה, 27 מדינות מעגנות בחוקותיהם את החגים והמועדים הלאומיים, 22 את המטבע הלאומי, 16 מסדירות הקשר עם הפזורה האתנית, 13 מדינות מעניקות עדיפות בהגירה, זאת אומרת חוק השבות הוא לא ייחודי למדינת ישראל, מי שחשב שזו רק המצאה שלנו, ממש לא, יש את זה בהרבה מאוד מדינות אחרות. זאת אומרת, למשל, כמו בגרמניה, יוון, מישהו בעל מוצא יווני או גרמני, יש לו זכות עלייה אוטומטית. 9 מדינות מעגנות את הלוח הרשמי. אם נאמר משהו על סעיף השוויון, ואי אפשר שלא, כי באמת זה קשור גם לנושא של סעיף ההתיישבות, אז באמת, החוקה הישראלית השלמה העתידית, שעוד לא קיימת במלואה, לדעתי חייבת לכלול סעיף שוויון מלא. אין על זה שום ויכוח. והצעות החוק שקדמו לחוק יסוד ועם חירותו, דרך אגב, היה אמור להיות סעיף שוויון. למה לא היה שם סעיף שוויון בסוף? כי לא הייתה הסכמה לזה.
אם היינו מקבלים את הדעות שבלי סעיף שוויון אין חוק יסוד, כמו ששמענו על חוק יסוד הלאום, לא היינו מקבלים גם את חוק יסוד דבר אדם וחירותו, ולא היינו נהנים מכל הטובים שהוא הפיק לנו עד היום. בית המשפט העליון, כמו שאתם יודעים, פירש את כבוד האדם ככולל היקפים מאוד משמעותיים של שוויון. שלושה חוקים במדינת ישראל כבר נפסלו על בסיס זה שהם נגדו את עקרון השוויון. אין סוף סעיפים חוזיים והנחיות מינניות נפסלו על זה שהם נוגדים את עקרון השוויון. לכן מי שטוען שעקרון השוויון לא קיים במדינת ישראל, ועכשיו חוק יסוד הלאום גם גרם לזה שאין לנו, יש לנו מדינה עם אזרחים סוג א', אזרחים סוג ב', כי אין לנו את עקרון השוויון, פשוט לא היה פה ב-25 שנים האחרונות. אלא מה? מקומו של סעיף השוויון הוא בחלק של זכויות האדם. ולמה? כי חוק יסוד הלאום לא עוסק בזכויות הפרט. הוא עוסק במאפיינים הלאומיים. שוויון זה לא רק בין יהודים ללא יהודים, שזו הייתה המשמעות אם היינו מכניסים אותו לחוק הלאום. שוויון הוא גם בין נשים לגברים. שוויון הוא גם בין צעירים לבוגרים. שוויון לא קשור רק ליהודים ולא ליהודים. לכן, מקומו צריך להיות בחוק יסוד כבוד אדם וחירותו, או כסעיף פתיחה בחוקה העתידית שלנו. אני משל תמכתי והצעתי את זה בפורש בכנסת. לכל סעיף שיאמר שהריבונות במדינת ישראל מסורה לכלל אזרחי המדינה ללא הבדל דת ולאום. זה באמת היה עדיף שיהיה סעיף כזה. לא יתקבל סעיף כזה. למה דרך אגב? כי כמו שאתם מרגישים, כמה אנשים פה הרגשתי שמאוד נעלבים בחוק יסוד הלאום, כי פתאום הנושאים הלאומיים נכנסו לחוקה. וזה מפחיד אותם. אז תדעו לכם שיש בצד הלאומי, שמרני, דתי, כנראה זה פחד ממה שקרה עד היום בפרויקט החוקתי. הרי אמרו שעקרון השוויון הוא לא נכנס לכבוד האדם, פתאום מסתבר שהוא, אני בעד כמובן, כן, אבל שהוא חלק, הוא חלק מהחוקה שלנו. והלכו ועשו, אמרו שאי אפשר לפסול חוקים, מסתבר שאפשר לפסול חוקים. אז הפחד הזה נמצא בשני הצדים של המתרס. וזה רע. למה זה רע? כי לכן פחדו להכניס סעיף כמו הסעיף הזה. אמרו, מה, אתם יודעים מה יעשו חיים לנו, מילה ריבונות? לאן יקביעו את זה? לאיזה פרשנויות? שלא זה מה שהתכוונו? כי מה הסעיף כזה מתכוון? סעיף מתכוון, הסעיף הזה אומר, אין אזרחים סוג ב'. כל אזרח יש לו זכויות אדם מלאות, וכל אזרח יש לו זכות בחירה מלאה. אוקיי? כל שווה. חבל שלא הכניסו את הסעיף הזה. דרך כלל אפשר להכניס את זה גם מאוחר יותר. אין כמעט חוק יסוד שלא תוקן, כולל כבוד האדם וחירותו. אז אפשר לעשות את זה גם בהמשך. הלאה. המאפיין השני שמדינת ישראל שונה בו בעניין החוקתי מכל מדינות העולם, זה שהיהדות היא גם דת וגם לאום, ויש התלכדות מלאה בנושא הזה. וזה יוצר בעיה בהבנה. למה? כי למה אנשים מרגישים שהם מודרים מחוק יסוד הלאום? כי אומרים, כתוב שזה הזכות של העם היהודי להגדיר את עצמו. אומר לעצמו, ערבי ישראלי, אני ישראלי, אבל אני לא יהודי. אז אני לא מוזכר שם. אותו דבר יכול להגיד דרוזי או מישהו אחר. ולמה זה שונה ממדינות אחרות? כי אם אנחנו מדבר על שוויץ או על צרפת, אז בשוויץ יכול להיות נוצרי שוויצרי, יהודי שוויצרי, מוסלמי שוויצרי. וזה לא נוגע לדת והלאום. זה לא אותו מישור. ופה היהדות היא דת וגם לאום. חשבתי איזה מאפיין הוא באמת יכול לעזור לנו בהבנה הזאת. והמאפיין היחידי שצלחתי לחשוב עליו זה מאפיין ערבי, כסמל לאומי. למה? כי אם אנחנו נסתכל על ההגדרה הלאומית הערבית, אז באמת יש, תכף תראו, יש הרבה מאוד מדינות שמגדירות עצמם כמדינות ערביות. אבל אין זהות מלאה בין הזהות הערבית לדת המוסלמית. אמנם רוב הערבים הם מוסלמים, אבל לא כל הערבים הם מוסלמים. למשל, ערבים נוצרים, דרוזים. לא כל המוסלמים בארצות ערב הם ערבים. למשל, יש לנו את הקורדים, הברברים, הצ'רקסים, הטורקמנים. הם אינם ערבים, הם חיים במדינות ערב. במדינות ערב יש לנו גם קבוצות שהם לא ערבים והם לא מוסלמים. כמו יהודים, יזידים, קופטים, 15 מיליון רק במצרים. ובכל זאת, מה שאתם תראו זה ש-20 ממדינות ערב מגדירות עצמם בחוקה כמדינות ערביות, 4 מהן בשם המדינה, 13 בהגדרת אופי המדינה כמדינה ערבית, 11 מהן בהגדרה אוכלוסיית המדינה או אדמה שלה כחלק מהאומה הערבית הגדולה, 10 מהן בחברותה בליגה הערבית. ראיתם גם בסמלים ובדגלים כמה מתוכם יש להם שר על הדגל. האם מישהו חשב במדינות ערביות האלה שלא כולם ערבים? ואז מה? אם יש איזשהו יזידי או טורקמני שהוא לא ערבי, והוא חי במדינות האלה, אז הוא מרגיש עכשיו שהוא אזרח סוג ב', הוא מודר. לא, הוא לא מודר. למה הוא לא מודר? כי הוא אזרח. אני מקווה, לא בכל המדינות האלה, צריך להיות שוויון זכויות מלא, כן? אבל זה מה שצריך להיות שם. אבל יש הבדל בין השוויון זכויות של הפרט לבין האתוס של הרוב. וגם פה, יש לנו שוויון זכויות מלא במדינת ישראל, זה כל אחד מכם יודע. אין פה שום, חוק הלאום לא פגע בשום זכות פרט שהייתה למישהו לפני החוק או אחרי החוק. אין מה?
אין שוויון. ראיתי לך עכשיו קודם, כשפסלו שלושה חוקים במדינת ישראל על עקרון השוויון. פסלו, תקשיב רגע, אני גם מרצה לדיני חוזים. אתה יודע כמה חוזים פסלו על עקרון השוויון? כמה הנחיות מנהליות? להגיד שעקרון השוויון לא קיים פה, אז מי שיגיד לזה כמשפטן, אני אגיד לו, כנראה למדת אולי בשנות ה-80. לא, לא עכשיו. הזכות, בוא נעבור לזכות להתיישבות. הזכות להתיישבות, הסתכלתי גם אתכם, עברתי על 193 חוקות. באמת, רוב החוקות בעולם לא מתייחסות לנושא ההתיישבות. יש 16 מדינות שמאגנות את זכות ההתיישבות לכל אזרח בכל שטח המדינה, 3 מהם לכל אדם. יש רק 6 מדינות שבהם אוסרים על התיישבות באזורים מסוימים. כנראה הכוונה פה היא לא לאסור על זהות אתנית מסוימת בהתיישבות, אלא שמורות טבע או אזורים ביטחוניים או דברים הסוג הזה. ואם ניגע בנושא של פה, מה קורה במדינת ישראל, אז מה קרה לנו בנושא הזה של התיישבות? אני רוצה להתייחס לנושא של השאלה של התיישבות נפרדת, כי הסעיף הקודם, סעיף 7, הוא סעיף שעורר הכי הרבה אמוציות. כי הוא סעיף, הסעיף הקודם דיבר על זה שאפשר יהיה לעשות קהילתיות נפרדת. זאת אומרת, יהיה אפשר לעשות יישובים ליהודים בלבד, לערבים בלבד, לדתיים בלבד, לחרדים בלבד, לחילונים בלבד. אוקיי, אז בואו נראה קודם כל לפני כן איך התייחסה הפסיקה הישראלית בעניין הזה. אז קודם כל, הפסק דין הראשון שעסק בזה, פסק דין מיין בורקן, שרצו לשקם את הרוב היהודי אחרי מלחמת ששת הימים, שגירשו שם במלחמה את תושבי הרוב היהודי, אז החברה לשיקום, פיתוח הרוב היהודי, החכירה רק למי שהוא היה אזרח ישראלי ששרת בצהל. בא אזרח ירדני, אמר, אני רוצה לקנות. למה אתם לא נותנים לי? אז בא בית המשפט, אמר, קודם כל, זה שאומרים אזרח, זה שאומרים שמישהו ששרת בצהל, זה לא רק יהודים. כמו שיהודים בצהל משרתים גם לא יהודים. גם שירות לאומי יכול. אבל גם אומר בית המשפט, נגיד שזה הסיפור, להחזיר את היהודים לרוב היהודי, אז יש פה ממד מיוחד. אנחנו יודעים שהעיר עתיקה בנויה ברוב המוסלמי, רוב היהודי, רוב הארמני, רוב הנוצרי, אז יש פה איזשהו ברכה מסוים, בית המשפט אמר שזה קשר. מה קרה אחר כך? היה סיפור עם פסק דין אביטן. רצו לקחת את הבדואים, שנמצאים בהרבה מאוד שטחים, גם חלקם לא חוקי, באופן לא חוקי, רצו לרכז אותם ליישובים עירוניים, א', כדי לשחרר את האדמות האלה מההחזקה לא חוקית, וב', כדי שאפשר יהיה לתת להם שירותים יותר טובים. בא יהודי, אמר, אני רוצה גם לחקור, כי זה היה במחיר מסובסד. אמרו לו, לא, אתה לא עונה, אין פה את הצורך להכניס אותך לשפור לתוך היישוב הזה, כי אתה לא עונה למטרה של הרעיון, זה לרכז את התושבים הבדואים במקום אחד כדי לעזור להם, לתת להם שירותים יותר טובים. לא נתנו לו לקנות שם, בשטח הזה. מה קרה מאוחר יותר? היה התיישבות, השאלה הייתה אם אפשר לעשות יישובים לחרדים בלבד, או דתיים בלבד. אז בנושא הזה בעניין קבל, נאמר שבית המשפט אמר שם שאפשר יהיה להקצות מקומות דיור לחרדים בלבד. שם הנועל היה בעייתי, פסלו אותו, אבל באופן עקרוני אמרו שזה אפשר. גם בפסק דין עמותת עם חופשי, בעניין שכונה שיתופית, נקבע שגם שם בחיפה, כן זה פה, שאפשר להגביל מכרז בלב שכונה דתית רק לאוכלוסייה דתית בלבד. בעניין סבא, שם מדובר במגרש ביפו, שנתנו הקצו את הקרקע שם לעמותה שמחר רק לדתיים. אז באו ואמרו שזה לא בסדר, כי ביפו זה לא איזה שכונה דתית שדווקא חייבים שזה רק לדתיים, אבל שם זה כבר היה מעשה עשוי, כי כבר אנשים קנו את הדירות, כבר לא היה מה לעשות. הלאה, פה אנחנו מגיעים לפסק דין המוביל בעניין הזה, פסק דין קעדן. פסק דין קעדן באמת, בית המשפט קבע שהאגודה השיתופית ביישוב קציר שרצה למכור רק ליהודים זה פסול. אני חושב שפסק הדין הזה הוא נכון. אני חושב שפסק הדין הזה לא צריך לבטל אותו. והסיבה ששינינו את הסעיף הקודם, הסעיף הנוכחי, שאני זה שיזמתי, זה דפן דבר על זה, זה היה בדיוק בשביל זה. כי אני חושב שלא צריך לבטל את פסק דין קעדן. למה לא צריך לבטל את פסק דין קעדן? כי אני חושב שכל אדם יכול לגור בכל מקום. ולא צריך לעשות הדרה של אדם לא ביישובים של המיעוט ולא ביישובים של הרוב. תכף נדבר על זה בצורה יותר מפורטת. גם בעניין קיבוץ הסוללים, קיבוץ דרך אגב, שרצה למנוע מגורים של ערבים, כן, יחסים דברים כאלה רק לחזקים מסוימים באוכלוסייה, שימו לב למה אנחנו מדברים פה, בית משפט פסל את האפשרות הזאת. הלאה, מה עם שכונות חילוניות? גם חילונים, מסתבר שהם פלורליסטים, מעט גבול מסוים, אוקיי? ושם בעניין בלומנטל, שאחר כך חזר עצום בעניין סולדוך, זה אותו סיפור, רצו למנוע, הייתה איזו שכונה חילונית שרצו להקים שם באיזשהו מקום, בצידה של השכונה, איזשהו בית מדרש, באו חס וחלילה, זה יבוא פה אנשים דתיים, זה לא טוב. בית משפט אמר, זה בסדר גמור. אפשר להתחשב כמובן במרקם של השכונה ובצרכים שלה, מסתבר שהשכונה הזאת לא הייתה רק חילונית. בכל אופן, בית המשפט אמר שהוא מספק קצת יותר פלורליזם מהציבור החילוני. בעניין כפר ורדים, דרך אגב, עוד יישוב חילוני למאנדרין, לא רצו להקים שם מקווה, שחס וחלילה אישה דתית לא תוכל לגור שם, והיא ביום שישי צריכה לדול במקווה, שתלך ברגל ליישוב אחר. אוקיי? בית המשפט קבע שצריך לאפשר שם להקים את המקווה. אוקיי?
מה עם חוק ועדות קבלה באמת שהוזכר פה? אז חוק ועדות קבלה הגיע אחרי פרשת קעדן, ושם באמת קבעו שביישובים פחות מ-400 אנשים, אז אפשר לעשות, כשעכשיו רוצים להגדיל את זה, רוצה שם ועדת קבלה, וחלק מהקריטריונים זה שהוא המועמד, אפשר לפסול אותו, שהוא לא מתאים לחיי חברה בקהילה, או חוסר התאמה של המועמד למרקם החברתי-תרבותי של היישוב הקהילתי, וכו'. בקיצור, בסופו של דבר, אבל מה שהסעיף החשוב? הסעיף הזה קובע במפורש שאסור לסרב למישהו על רקע אפליה של דת ולאום, לכן הסעיף הזה לא יכול להיות סעיף שדרכו ינסו להדיר תושבים ערבים מיישובים יהודיים או להפך. כמו שאתם יודעים, זה נדון בבגץ, ובגץ קבע שבגלל שיש את הסעיף הזה, אז ההסדר הזה הוא לא פוסל אותו על רקע בעיה חוקתית. אומנם בית המשפט אמר, אני רוצה לראות בהמשך איך מפעילים את הסעיף הזה, שלא דרך הסעיפים שראיתם שם, סעיפים 4 ו-5, מנסים באופן עקיף לעשות את זה, לפסול. דרך אגב, דעת המיעוט חשבה שצריך לפסול את הקריטריונים על 4 ו-5, אבל ברור שחוק ועדות קבלה הוא לא חוק שבאמצעותו אפשר להדיר אנשים מיישובים מסוימים. מה הצדקות, דרך אגב? מה? אוקיי. מה הם הצדקות בעד... 400 משפחות, נכון. מה הם הצדקות בעד קהילתיות נפרדת? כי אנחנו, מה שאנחנו די רואים מהפסיקה הישראלית, שלפחות רוב הפסיקה אומר את הדבר הבא. המיעוט יכול ליצור לעצמו יישוב נפרד, אם זה חרדים, אם זה בדואים, אוקיי? אם זה דתיים, הם יכולים לעשות את זה, אבל הרוב, כמו שראינו בקעדן, לא. מה הצדקות לזה? אז התביעה היא כזאת. כתבו על זה גם הפרופסורים בן בנישתי, גביזון שהייתה פה, אוסנת גריידי שוורץ. ומה הם טענו? הם אמרו, תראו, המיעוט זכאי ליישוב נפרד. למה? כי הוא רוצה לשמור על המרקם שלו ועל התרבות שלו, ואם הוא יהיה עם הרוב, אז הוא יתאמה והוא לא ישמור על זה. בין אם מדובר בילידים, כמו בארצות הברית, יש לנו שם שמורות לאינדיאנים, יש כל מיני חוקים שעוסקים בזה, אוסטרליה, אבוריג'ינים, נורווגיה, יש שם קהילות מיעוטיות, או כי זה לא קשור דווקא לקהילה, למשל, קהילה חרדית, זה לא קשור דווקא להיות יליד, כן? אז הם, יש להם מרקם תרבותי מסוים, הם יכולים לעשות לעצמם התיישבות נפרדת, אבל בתנאי, כך כותב בן בנישתי, ששימור התרבות מצריך התיישבות נפרדת, שהמטרה מחייבת הקצאה ייחודית של אדמות מדינה אחרת, לא יהיה בכוחם של הקהילה לעשות את זה, וששיעור ההקצאה לא יעלה על שיעורם באוכלוסייה. אבל שימו לב, התביעה, חמש, אבל התביעה, מה? כן, אני מגיע לשם. אז התביעה, בקיצור, התביעה חייבת להיות של שמצד המיעוט ולא מצד הרוב. יש גם הצדקה, דרך אגב, לרוב. גם הרוב יכולים לדרוש להיות לבד, כך כתבו כמה אנשים, גם פרופסור גביזון, גם פרופסור זילבר שץ, גם הרוב יכול לשמור על המרקם שלו, מסיבות כאלה ואחרות. בוא נעבור באמת לחוק הלאום, אם זה יזוז באמת. אוקיי, אז הצעות לסעיפי התיישבות חוקתיים. בעבר היה, דרך אגב, הצעה, אחת מההצעות לחוק יסוד זכויות האזרח, שכל אדם יוכל לגור בכל מקום. בסופו של דבר, הצעה בסעיף 7ב, כמו שאתם רואים במקורית, הייתה שהמדינה רשאית לאפשר לקהילה, לרבות בני דת אחד, בני לאום אחד, לקיים התיישבות קהילתית נפרדת. אז זה הסעיף המקורי שעורר הכי הרבה אמוציות. אני התנגדתי אליו כבר בקריאה הראשונה, לא תמכתי בו, ניסיתי לשנות אותו. אני חושב שאי אפשר להדיר אנשים מלגור ביישובים, בין מדובר ברוב ובמיעוט. אני חושב שגם במיעוט לא יכול להדיר. אי אפשר לבוא להגיד ליישוב מסוים, שמע, אתה לא תגור כי אתה לא יהודי, או אתה לא ערבי, או שערבי, או שאתה דתי או חילוני. אני גר ביישוב אלקנה, יישוב דתי. יש לי קרובי משפחה ביישוב הזה שהם חילוניים. אם היה אפשר שהיישוב הוא רק דתי ולא, הם לא יכולים לגור לידי. יש לנו משפחות מעורבות, דתיים, חילוניים, יש גם היום ערבים ויהודים. תארו לכם שמישהו אחד ואחד מבני הזוג יכול לגור, האמא שלו הגיעה מרוסיה, היא לא יהודיה, אז היא לא יכולה לגור ביישוב הזה. אי אפשר לעשות את הדברים האלה בכל צורה שהיא. לכן אני חושב שסעיף כזה לא יכול להתקבל. אני חושב שסעיף במדינות, בתפיסות הדמוקרטיות היום, שהם בכלל בכל העולם, לא היו מקבלים סעיף כזה שמדבר על קהילתיות נפרדת. זה עושה לנו נזק מאוד גדול, גם במישורים הפנימיים, כמה שאתם מרגישים עכשיו אמוציות, בדרך כלל הלאום, על חוק הלאום, באמת מאלה שהיו מעורבים בו, היה מפתיע בעוצמתו. אם הסעיף הזה היה נשאר שם, אז היה עוד כאוס יותר גדול, שלא לדבר על מה היה קורה ביחס של מדינות העולם. חוץ מזה, כאדם שחושב שצריך להתיישב בכל מקום, כולל במזרח ירושלים, אז יהודים לא יכולים להתיישב במזרח ירושלים, אם אתם מדבר על קהילתיות נפרדת. ולכן אני חושב שאני נגד זה, ולכן פעלתי לשנות את הסעיף הזה, באיזה אופן.
באמת, תראו, אם אנחנו מדברים על התיישבות יהודית כערך לאומי, אז כבר בתוכנית באזל דיברו שקידום עניינם של התיישבות בארץ ישראל של חקלאים ופועלים ובעלי מלאכה יהודים זה חלק מעקרונות הציונות. סעיף 6 לכתב המנדט. כתב המנדט זה כתב שקבע אותו חבר הלאומים, זה הגוף שקדם לאום. ושימו לב מה הסעיף אומר בסעיף 6, מעבר לזה שצריך להקים בית לאומי לעם היהודי, כתוב שם בסעיף 6, אם אתם רואים שם בהמשך, שהשלטונות המנדט צריכים לעשות close settlements by Jews on the land, including state land and wasteland. זאת אומרת, מטרת המנדט הייתה ליישב יהודים בצפיפות בארץ ישראל. הם לא בדיוק עשו את זה, הם עשו ההפך, הם עשו ספרים לבנים שמנעו מאיתנו גם עלייה וגם התיישבות. אם אתם רוצים לראות דבר מפתיע, אתם מכירים את פרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון, אז הוא קבע ככה, שאחד מהמאפיינים של מדינה יהודית היא מדינה שההתיישבות היהודית בשדותיה, בעריה ובמושבותיה היא בראש דאגותיה. גם פרופסור גביזון שישבה פה דרך אגב ודיברה, בכתיבה שלה היא מאוד בעד סעיף התיישבות יהודית, היא אמרה שאולי אפשר לפרש את קעדן כפסק דין שלא רק שאוסר על סירוב למכור לערבים, אלא פסק דין שמעשה אוסר על יצירת יישובים יהודיים שבמובן של תכנות של יישוב יהודי. גם אם ערבים יכולים לגור שם, היא אמרה כמובן שהיא נגד תפיסה כזאת, ולכן היא חושבת, פחות בכתיבה שלה, היא חושבת שעדיף שבחוקה יהיה סעיף שידבר על סעיף התיישבות יהודית, בדיוק כמו הסעיף שעשינו, והסעיף מדבר פה על המדינה רואה בפיתוח התיישבות יהודית ערך לאומי, ותפעל, זה הסעיף הקיים, על מנת לעודד ולקדם הקמה וביסוס שלה. תראו, מה שאנחנו עשינו זה סיפור מעניין. אני הייתי שותף לכל הישיבות שם, עם דוקטור אחמד טיבי היה שם בכל הישיבות, והלכו להסביע בישיבה האחרונה בוועדה שדנה בכנסת לקריאה שנייה ושלישית, לפני שזה הולך למליאה. הייתה הסכמה קואליציונית מלאה על הסעיף הקודם. אוקיי? אנחנו היינו לילה לפני ההצבעה הזאת, אני הייתי נגד, ניסיתי לפעול נגד, וזה לא עזר שום דבר. פניתי למי שצריך שם, בשרים שהובילו את העניין, אמרו לי, אל תיגע בזה, זה יקרוס. אתה תעשה משהו, אתה תנסה לשנות את זה, זה יקרוס. ואני מאוד רציתי את חוק יסוד הלאום. והרגשתי הגשת, שמה, אבל מצד שני מאוד לא רציתי את הסעיף הקודם. ופניתי ליועץ המשפטי לממשלה, שהתנגד לחוק יסוד הלאום רק בגלל הסעיף הקודם. ואמרתי לו, תשמע, אם נציע סעיף אחר, אתה תהיה מוכן. והצעתי סעיף, למעשה סעיף מאוד דומה לסעיף שיש פה, סעיף שדיבר על קידום התיישבות יהודית כערך לאומי, זאת אומרת, המילים ערך לאומי הוספו אחר כך על ידי נפתלי בנט ביחד עם ראש הממשלה, הם ישבו וניסחו את העניין הזה. אנחנו הצענו, עוד שנייה אחת, רגע, עוד שנייה אחת, אני אחרי זה מקום לשאלות. הנה, הסעיף שאנחנו הצענו, את יכולה לראות אותו למטה. שאלה כל, בסדר. מדינת ישראל רואה את עצמה מחויבת להקמתה או בסיסה של התיישבות יהודית צפופה בשטחי ארץ ישראל הנתונים שהתעתה. זה הסעיף שאנחנו הצענו. אתם רואים שהסעיף שהתקבל פה הוא מאוד דומה. אני הצעתי שהוא יהיה בכל שטחי ארץ ישראל, כי אני חושב שזה צריך לחול גם ביהודה ושומרון, לא רק בשטחי מדינת ישראל. בסופו של דבר, ניסחו את זה כך שזה באופן כללי ושזה ערך לאומי. מה ההשלכות המעשיות של הסעיף הזה? סעיף ההתיישבות הנוכחי לא מבטל את קעדן. מי שאומר את זה, זה לא נכון. הסעיף הקודם יכול היה לבטל את קעדן, שדיברו על אפשרות לקהילתיות נפרדת. הסעיף הזה מדבר על קידום התיישבות יהודית, לכן הוא לא מבטל את קעדן, וטוב שכך. סעיף ההתיישבות יכול לסייע בתמיכה חוקתית בהקמת יישובים יהודיים לצורך ייהוד הגליל או הנגב. עכשיו, מה הכוונה יישובים יהודיים או יישובים ערבים? אני כאמור חושב שכל אחד יכול לגור בכל מקום, אבל ליישוב יש אופי מסוים. והאופי הזה בנוי על שטחי הציבור שלה שיש באותו מקום. מה אתה עושה ביישוב הזה? אתה מקים שם בתי ספר יהודיים או ערבים? אתה מקים בתי כנסת או מסגדים, אוקיי? אם אתה מקים בתי ספר יהודיים ואתה מקים שם בתי כנסת, אז זה יישוב יהודי. אם אתה עושה בתי ספר ממלכתיים, זה יישוב חילוני, דתיים, זה יישוב דתי. אתה מקים שם בתי ספר ערבים, הפוטנציאל של היישוב הזה, יישוב ערבי, כולל מסגדים, כולל הכל. אבל אם אתה רוצה לייעד את הנגב והגליל, ואני חושב שזה חשוב, כי אני לא חושב שהפרויקט של הציונות תם. אני חושב שאנחנו עדיין חשוב לבסס את ההתיישבות היהודית בכל מקום, כי אם פעם דיברו על, לא, אף אחד לא דיבר על מזרח ירושלים, פתאום אנשים מדברים על כן מזרח ירושלים, לא מזרח ירושלים, פעם היה תפיסה, לפחות לא בקרב הציבור הערבי, בקרב הציבור היהודי, שירושלים היא מאוחדת וכולי. אז גם היום חשוב להתיישב גם במזרח ירושלים, חשוב גם להתיישב ביהודה ושומרון, חשוב גם להתיישב בנגב והגליל, כי מחר עוד תהיה תביעה לזה, שאתה בכלל לא רוב פה, אז למה שאנחנו לא יהיה פה אוטונומיה, למה שלא יהיה פה משהו אחר? לכן אני חושב שכן לעשות את זה. אבל אם עכשיו מדינת ישראל רוצה בגליל להקים 10 יישובים חדשים, האם היא צריכה להקים דווקא 6 ערבים ו4 יהודים כי יש רוב ערבי? לא, אני חושב שיכולה להקים 8 יהודים ו2 ערבים. למה? כי היא רוצה עכשיו ליהד את הגליל. ואם יגידו איפה זה, אז זה פוגע אבל בעיקרון השוויון, לא שוויון של הפרט, השוויון הקולקטיבי. אז התשובה היא, עכשיו יש
סעיף חוקתי שתומך בהתיישבות יהודית. אותו דבר, אני מסיים, עוד חצי דקה, חצי דקה, חצי דקה. אני היחידי שמייצג את העמדה הזאת בכל השמונה דוברים שיש פה, או חוץ מחופרי שוחיים זנדברג אולי, אוקיי? אז מה? תודה. תודה שאתה נימוסי. לגבי הסעיף, דברים נוספים שאפשר לעשות, אם למשל ייתנו אפשרות לבוגרי צה"ל או שירות לאומי, סבסוד, להתיישב בגליל ובנגב, אפשר לעשות את זה, גם אם יטענו שרוב אלה שמשרתים בצה"ל זה יהודים ולא לא יהודים, אז עדיין אפשרי כדי לקדם התיישבות יהודית. דבר אחרון, שקף אחרון, כאמור אני הייתי חבר ועדת ההסדרה של הבנייה ביהודה ושומרון, ישנם מקרים שם באמת אבסורדים, שיישוב שלם נמצא כולו על קרקע מדינה, יש כביש שקיים כבר 30 שנה, 40 שנה, פתאום גילו באיזשהו GPS שאולי חלק מהכביש, אולי מישהו איבד שם קרקע, אבל לא יודעים בכלל מי הוא, לא מכשירים את הכביש, לא מכשירים את היישוב, לא עושים שום דבר. אני חושב, דרך אגב, יש שאלה אם החוק הלאום חל ביהודה ושומרון. הנושא הזה עלה בחלק מהדוברים שם בוועדה, אבל לא קיבל איזושהי הכרעה ברורה. היו דרך אגב הסתייגויות בעד ונגד, שכולם נדחו לפה ולפה, לכן אי אפשר ללמוד מזה יותר מדי. אבל אני חושב שכמו שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו חל על יהודה ושומרון, על ידי זה שהוא חל על הרשויות שמפעילות שם את הסמכויות, אז גם חוק יסוד הלאום חל שם, ודאי חל על אזרחים שם שחיים שם, ולכן אני חושב שזה יכול לעזור כאשר מדובר בהתמודדות בין התיישבות יישוב שלם מול 30-40 מטר שלא יודעים למי הם שייכים בכלל, כעניין כענייני, הסעיף ההתיישבות יכול לעזור כדי להשאיר את היישוב. תודה רבה.